חיים שהשתנו, הטרגדיה בכביש. סיפורה של יאנה בלום הוא תזכורת כואבת לתוצאות ההרסניות של נהיגה בסחרות. אישה צעירה, אם בעצמה, מצאה את חיה קשורים באופן בלתי הפיך לטרגדיה ביום גורלי שיחל בחגיגה והסתיים באובדן בלתי נתפס. מה שהחל כיום של שמחה, יום העצמאות של ישראל, הפך לסיוט בכביש 40 בנגב. יאנה בלום, לאחר שצרכה אלכוהול וסמים, איבדה שליטה על רחבה, והציתה שרשרת אירועים שתותיר צלקות על משפחות רבות ותזזע את החברה הישראלית. הד חזק של אובדן, הקורבן ומשפחתו. האובדן הזה הוא לא רק של אדם אחד, אלא של משפחה שלמה שנקראה לגזרים. השפעת מעשייה של בלום הדהדה בעוצמה רבה ביותר בקרב משפחתו של מעיין דומברוביץ', תינוק בן 10 חודשים. תינוק קטן, מלא חיים ושמחה, שהפך לסמל של חיים שנגדעו בטרם עת. חייו של מעיין, חיים שרק החלו לפרוח, נגעו באחת והפכו לסמל לחיים חפים מפשע שנגדעו בשל החלטה פזיזה לנהוג תחת השפעת אלכוהול. כל רגע של צחוק, כל צעד ראשון, כל מילה ראשונה, נעלמו לנצח. משפחת דומברוביץ', שחגגה את עצמאותה של מדינת ישראל, נזרקה למערבולת של יגון. חייהם התנפצו לרסיסים בעקבות אובדן חסר הגיון. מה שהיה אמור להיות זמן של שמחה ואחדות, הפך לזמן של כאב בלתי נסבל. אביו ואחיו של מעיין, שנפצעו גם הם בתאונה, נושאים לא רק צלקות פיזיות, אלא גם את הפצעים הרגשיים העמוקים של אותו יום. כל יום שעובר מזכיר להם את מה שאיבדו, את מה שלא יחזור לעולם. שקרות והשלכותיה, כובד האחריות. פרטי המקרה מציירים תמונה מצמררת של פזיזות. יאנה בלום, שצרכה אלכוהול וסמים, קיבלה את ההחלטה חסרת האחריות לעלות על ההגה. שיקול דעתה הלקוי וזמן התגובה האיטי שלה הפכו את רחבה לכלי נשק עם תוצאות קטלניות. מקרה זה מדגיש את המציאות המסוכנת שנהיגה בשחרות אינה פשע ללא קורבנות. זוהי בחירה מודעת עם השלכות הרסניות אפשריות, כפי שמודגם באופן תרגי במותו של מעיין ובפציעות שנגרמו לבני משפחתו. גלגלי הצדק נעים, אישומים והליכים משפטיים. מערכת המשפט הישראלית פעלה במהירות בתגובה לזעקה הציבורית ולחומרת הפשע. יאנה בלום הושמה בשורה של אישומים חמורים, ביניהם הריגה, גרימת חבלה חמורה, נהיגה בסקרות ונהיגה ללא רישיון. התביעה שבנתה את תיקה סביב הראיות הברורות לסקרותה של בלום, וההשלכות ההרסניות של מעשיה דרשה עונש שישקף את חומרת הפשע. המשפט שהתנהל על רקע אבל וזעם לאומיים הפך למוקד דיונים בנושא בטיחות בדרכים, והצורך בענישה מחמירה יותר כלפי עבירות נהיגה בסחרות. תחנוניה של אים, המשפט וחרטתה של יאנה. לאורך כל המשפט, יאנה בלום הביעה חרטה על מעשיה והכירה בכאב ובסבל שגרמה. האימא הצעירה, שהופרדה מילדה שלה, התפרקה במהלך הדיונים, ודמעותיה היו עדות לכבוד מעשייה ולחרטה העמוקה שנשאה בליבה. תחנוניה לסליחה, אף שהיו קנים, לא יכלו למחוק את הטרגדיה שגרמה. אולם בית המשפט הפך לבמה לרגשות גולמיים של משפחת הקורבן ושל הנאשמת, שכל אחד מהם התמודד עם ההשלכות ההרסניות של אותו יום גורלי. פטיש השופט נוקש, 8 שנים וחיים של חרטה. לאחר משפט ששווה את תשומת ליבה של המדינה, גזר השופט עונש שנועד לאזן בין הצדק למשפחת הקורבן לבין אפשרות השיקום של העבריינית. יאנה בלום נידונה ל8 שנות מאסר, פסילת רישיון נהיגה ל20 שנה ופיצוי כספי משמעותי למשפחת דומברוביץ'. השופט בדבריו הדגיש את קדושת החיים ואת הצורך להרתיע אחרים מלבצע בחירות פזיזות דומות. הוא הכיר בחרטתה של בלום ובהודעתה באשמה, אך הדגיש כי גורמים מקלים אלה אינם יכולים להפעיל לחלוטין על חומרת הפשע. לאחר המשפט, חיפוש אחר נחמה, התמודדות עם ההשלכות. המשפט היה רק ההתחלה של מסע ארוך ומורכב. סיום המשפט סימן את תחילתה של דרך ארוכה וקשה עבור כל המעורבים.
כל אחד מהם נאלץ להתמודד עם מציאות חדשה וכואבת. משפחת דומברוביץ, שנותרה עם צלעת בלתי ניתנת למחיקה, חיפשה דרכים למצוא נחמה ולהמשיך הלאה. התמודדה עם המשימה המפרכת של בניית חייהם מחדש ללא בנם היקר מעיין. כל יום היה מאבק חדש, כל זיכרון היה כאב. מאבקם לצדק שימש כעדות לאהבתם לבנם, והם לא ויתרו על התקווה למצוא משמעות בתוך הכאב. וכתזכורת כואבת למחיר האנושי של נהיגה בסקרות. כל פרח וכל נר היו סמל לאובדן ולזיכרון. יאנה בלום, שניצבה בפני שנים מאחורי סורג ובריח, הבינה את גודל הטעות שלה ואת ההשלכות הקשות של מעשייה. החלה בתקופה של חשבון נפש וכפרה, היא ניסתה למצוא דרך לתקן את מה שניתן ולבקש סליחה. ההשלכות של מעשייה, הן המשפטיות והן הרגשיות, היו כבדות מנשוא. היא נאלצה להתמודד עם האשמה והכאב. המשיכו לעצב את חייה זמן רב לאחר שריצתה את עונשה. כל יום היה הזדמנות חדשה לחשבון נפש ולתיקון. חברה מתמודדת, נהיגה בסקרות ומחירי הכבדים. פרשת יאנה בלום שימשה קריאת השכמה לחברה הישראלית. היא הציתה דיון לאומי בשאלת שכיחותה של נהיגה בסקרות ויעילותם של החוקים ואמצעי האכיפה הקיימים. הציבור זועם על אובדן חייו של ילד צעיר, דרש ענישה מחמירה יותר וקמפיינים ציבוריים להגברת המודעות למאבק בתופעה רווחת זו. הפרשה הפכה לזרז לשינוי, והניעה מחוקקים, רשויות אכיפת החוק וארגוני חברה אזרחית להכפיל את מאמציהם לטיפול במכת הנהיגה בסחרות. קריאה לשינוי, מניעה ואחריות. בעקבות הטרגדיה נשמעה קריאה קולקטיבית לפעולה. תומכי הבטיחות בדרכים קראו לגישה רב-ממדית, הכוללת חקיקה מחמירה יותר, אכיפה מוגברת וקמפיינים ציבוריים להגברת המודעות. הם הדגישו את חשיבותם של צריכת אלכוהול אחראית, נהגים ייעודיים ואפשרויות תחבורה חלופיות זמינות. המסר היה ברור, נהיגה בסחרות היא בחירה, וזוהי בחירה עם השלכות הרסניות אפשריות. מניעת טרגדיות אלה מחייבת מאמץ משותף, כאשר יחידים, קהילות ומוסדות נותנים חלק בטיפוח תרבות של אחריות. זוכרים את מי שעבד, מורשתו של מעיין. בעוד שההליכים המשפטיים הסתיימו, השפעתו של מותו של מעיין דומברוביץ' ממשיכה להדהד. זכרו משמש תזכורת כואבת לערך החיים ולהשלכות ההרסניות של בחירות פזיזות. שטף האבל והתמיכה מהציבור הישראלי הדגיש את הרצון הקולקטיבי לצדק ולחברה בטוחה יותר. מורשתו של מעיין, אף שנקטעה באחת, ממשיכה לחיות בליבם של אלה שאהבו אותו, ובמאבק המתמשך למנוע הישנותן של טרגדיות דומות. סיכום, תזכורת כואבת, קריאה לאחריות. פרשת יאנה בלום מהווה תזכורת כואבת להשלכות ההרסניות של נהיגה בסחרות. תאונה זו לא רק גבתה חיים עיקרים, אלא גם השאירה משפחות שבורות ולבות כואבים. זהו סיפור של אובדן, אחריות וצורך דחוף בפעולה קולקטיבית כדי למנוע הישנותן של טרגדיות דומות. הקהילה מתאחדת כדי להעלות את המודעות ולדרוש שינוי. כשאנו זוכרים את מעיין דומברוביץ' ואת אינספור קורבנות אחרים של נהיגה בשחרות, אנו נזכרים בכאב ובאובדן שהם חוב. הבא נכבד את זכרם על ידי קבלת החלטות אחראיות וקידום עולם שבו נהיגה תחת השפעת אלכוהול אינה רק בלתי מקובלת חברתית, אלא בלתי נתפסת. כל חיים יקרים מפז, וכל החלטה שאנו מקבלים יכולה להציל חיים. וזוהי אחריותנו המשותפת להגן זה על זה, על ידי הפיכת כבישנו לבטוחים עבור כולם. עלינו לפעול יחד, להעלות את המודעות ולחנך את הציבור על הסכנות שבנהיגה בסחרות. רק כך נוכל ליצור שינוי אמיתי ולהבטיח עתיד בטוח.